ברוכים הבאים לסרטון ההדרכה של היחידה לטייל בשביל ישראל. מטרות העל של היחידה הן הפקת מידע ולמידה ממדריך למטייל מודפס ומקוון. מטרות אלה נגזרות מהישגים 4 ו-5 בתוכנית הלימודים. קריאת טקסטים מסוגים שונים ולמטרות שונות. הישג נדרש 4. הפקת מידע ולמידה מטקסטים כתובים מסוגים שונים בתחומי דעת שונים, הישג נדרש 5. נוסף למטרות המרכזיות האלה, ליחידה זו עוד שתי מטרות. קריאת טקסט מן המקורות היהודיים, הישג נדרש 7. הכרה והבנה של המערכת הלשונית, הישג נדרש 8. מטרות היחידה בתחום התוכן. חינוך לאהבת הארץ ועידוד ליציאה לטיולים בה. היכרות עם שביל ישראל. שימו לב לתרשים של מבנה היחידה המופיע במסך. היחידה עוסקת בשביל ישראל ובמדריך למטייל על מאפייניו השונים. נקרא טקסט מידעי על שביל ישראל ונכיר שני מדריכי טיול מודפסים ומדריך מקוון. יחידה זו כוללת ארבעה שיעורים. השיעור הראשון השיעור הראשון מציג את הנושא ומעלה לדיון שאלות בנושא טיולים בכלל ושביל ישראל בפרט. בהמשך נלמד מהו מדריך למטייל ומה מטרתו, ונעסוק בצורה מעמיקה בחלקו הראשון של המדריך, החלק העוסק במידע הכללי. השיעור השני פותח בהכרת חלקו השני והמרכזי של המדריך למטייל, החלק העוסק במידע המפורט. זהו טקסט רב הצגים, הכולל בתוכו מפה, כתוביות, תמונות ועוד. בשיעור סרטון המדגים את הקשר בין הטקסט למפה. השיעור מסתיים בהשוואה בין מדריכי הטיולים השונים. השוואה בין טקסט מידעי מודפס לטקסט מידעי מקוון. השיעור השלישי. שיעור זה מחולק לשניים. בעבודה יחידנית, התלמידים נפגשים עם טקסט מידעי נוסף, ובאמצעותו מתרגלים ומיישמים את הידע שנלמד בשיעורים קודמים. המליאה הסוגרת את היחידה, מסכמת את תפקידם של המידע הכללי והמידע המפורט במדריך למטייל, וכן את מאפייני התוכן, המבנה והלשון העיקריים שלהם. השיעור הרביעי שיעור זה עוסק בטקסט מן המקורות היהודיים, קום והתהלך בארץ, שכתב רבי נחמן מברסלב. הטקסט עוסק בקדושת ארץ ישראל ובערך ההליכה בה. זהו פריט לבחירה. במסקים הבאים נתאר באופן מעמיק יותר כל אחד מארבעת השיעורים. שיעור מספר אחת השיעור פותח במליאה לטייל בשביל ישראל. מטרת המליאה להעלות ידע קודם ולעורר ציפיות. כדאי לערוך שיחה מקדימה על שביל ישראל בפרט ועל טיולים בארץ בכלל. ניתן להשתמש במפה המציגה את שביל ישראל. בפעילות היחידנית שביל ישראל מפיקים מידע מטקסט, נקרא טקסט מידעי בנושא שביל ישראל ונבצע מטלות שונות. נסיים במסך מידע על אודות שביל ישראל. במליאה השנייה מי אני, נערוך היכרות ראשונית עם המדריך למטייל, עם תפקידו ועם מטרותיו. נלמד מה יש בו מבחינת תוכן, מבנה ולשון. היבטים אלו יילמדו באופן מעמיק במהלך היחידה. בעבודה יחידנית יעסקו התלמידים תחילה בזיהוי חלקי המדריך למטייל וסוגי המידע השונים הנמצאים בכל חלק. בהמשך יתמקדו בחלקו הראשון של המדריך העוסק במידע הכללי. במליאה המסכמת של שיעור זה, מדריך למטייל מידע כללי סיכום, במסך אחד מוצג המידע הכללי של המדריך כשרכיביו מסומנים. במסך זה מוצגים גם התוכן, המבנה והלשון של המידע הכללי. שיעור מספר 2 השיעור פותח בעבודה יחידנית המתמקדת בהכרת חלקו השני של המדריך למטייל, החלק העוסק במידע המפורט. מליאה, מדריך למטייל, הטקסט המרכזי והמפה. המליאה פותחת בסרטון המדגים את הקשר בין הטקסט למפה. המפה מציגה את המסלול בצורה גרפית, בעוד שהטקסט מתאר את המסלול במילים. כמו כן, במליאה מוצג הטקסט המרכזי של המדריך. בעבודה יחידנית יעסקו התלמידים בזיהוי הטקסטים הנלווים ותפקידיהם, כמו מפה, תמונות וכיתובי שוליים, ויסיימו בסיכום על המידע המפורט שבמדריך. מליאה, מדריך למטייל מקוון. במליאה המסכמת את השיעור נדון בבעיית העדכניות של מדריכי הטיולים המודפסים ובשימוש במדריכי טיולים מקוונים כפתרון לבעיה זו. בעזר במסך אחת תמצאו קישורים לאתרים המציגים מדריכי טיולים מקוונים. צפו בהם כדי שבמסך הבא תוכלו לערוך השוואה בין הטקסטים המקוונים לטקסטים המודפסים. שיעור מספר 3 השיעור פותח בפעילות יחידנית שבה התלמידים נפגשים עם טקסט נוסף. באמצעותו הם מתרגלים ומיישמים את הידע שנלמד בשיעורים קודמים. מליאה, מכירים מדריך למטייל נוסף, סיכום. זוהי המליאה הסוגרת את היחידה. מסך אחת מסכם את תפקידיהם של המידע הכללי והמידע המפורט במדריך למטייל, וכן את מאפייני התוכן, המבנה והלשון העיקריים שלהם. בעזרת המידע שבמסך, אפשר להעריך מה הבינו התלמידים במהלך הלמידה ומה דורש יישום ותרגול נוסף. שיעור מספר 4. שיעור זה עוסק בטקסט מן המקורות היהודיים, קום והתהלך בארץ, שכתב רבי נחמן מברסלב. הטקסט עוסק בקדושת ארץ ישראל ובמעלת ההליכה בה. שיעור זה הוא פריט רשות לבחירתכם. לסיום סרטון ההדרכה, לפניכם כמה המלצות. לבקש מהתלמידים להביא מדריכי טיולים לכיתה. לקראת הטיול השנתי, כדאי ללמוד על מסלול הטיול באמצעות מדריכי טיולים מודפסים ומקוונים. כפתיחה לנושא, או בסיום הלמידה, אפשר להקים תערוכה ולהביא תמונות, מפות וסיפורים מטיולים שטיילו הילדים. ביחידה זו, מה עוד עשיר ומגוון ומומלץ להפנות אליו את התלמידים. לסיום סרטון ההדרכה, נזכיר את המדריך למורה העומד לרשותכם, ובו מידע מקיף על היחידה, רקע כללי, פירוט על השיעורים והצעות לתוכן המליאות ולכל אחד מהשיעורים. חברת עת הדעת מערכות חינוך מודה לכם על השימוש במערכת עת הדעת.